זימן ש"ז סעיף כ"ב. השולחנור בסעיף כ"ב ממשיך לעסוק בעניין של אמיר אל העכום. נלמד בעזרת השם שכל דובו שהוא משום שבוס לא יגוזרו אולוב בין השמשויס. כל דבר שהוא עשו רק מדרבונון, חז"ל לא העמידו את דבריהם על בין השמשו של שבת כאשר מדובר על דבר מצווה או על מקום דחק. כאשר מדובר על דבר מצווה או מוקו עם דחק חז"ל לא העמידו את דבריהם והתירו שבוס בבין השמושויס ובכללם גם אמירה אמיר אלי אמיר לעכו מותרת בבין השמושויס כאשר האמירה נצרכת לדבר מצווה או במוקו עם הדחק. דבר נוסף שנלמד בעזרת השם שכשם שאמירה אסורה גם רמיזה אסורה. לא רק אמירה מפורשת לגוי שיעשה מלאכה בשבת אסורה אלא גם רמיזה לגוי שיעשה מלאכה בשבת גם היא אסורה. אבל רק רמיזה ישירה, רמיזה בדרך ציווי, אבל רמיזה שלא בדרך ציווי מותרת. דהיינו, אסור לפנות אל הגוי ולרמוז לו שיעשה מלאכה בשבת, אסור גם לומר לו, אסור לומר לגוי בשבת, תקנה חותמך, שעל ידי זה הוא יבין שהוא צריך להסיר את הפחם שבראש הפתילה. שבראש הנר. בראש הנר יש פחם, הפחם מחשיך את אור הנר, הנר לא מאיר היטב כאשר יש פחם בראשו, אז הוא אומר לגוי תקנח את חותמך, והוא מתכוון לומר לו שיסיר את הפחם שבראש הנר. הדין הוא שזה רמיזה, שזה נחשב הדבר כמו רמיזה בדרך ציווי, והיא אסורה בשבת. אבל מותר לומר לגוי רמיזה שלא בדרך ציווי. דהיינו, מותר לומר לגוי בשבת, הנר אינו מאיר יפה. מותר לומר לגוי בשבת, אני לא יכול לקרוא. והגוי יבין מתוך הדברים שצריך להסיר את הפחם שבראש הנר כדי שהנר יאיר היטב. כי מדובר כאן לא מרמיזה בדרך ציווי, אלא ברמיזה שהיא לא בדרך ציווי והיא מותרת בשבת. כמובן, צריך לומר שמדובר כאן באופן כזה שהוא לא נהנה ממלכס עכום, כי הנאה ממלכס עכום בכל מקרה אסורה בשבת. אז לכן, מדובר כאן באופן כזה שהוא יכל לקרוא גם ללא הסרת הפחם מראש הנר, או משום שהיה שם נר אחר, או משום שהנר מאיר גם בלי שיסירו את הפחם מראשו. בכל מקרה, הוא יכל ליהנות מאור הנר גם ללא מלכס עכום. הוא גם יכל ליהנות מאור הנר. אז לכן, מצד דין הנועה, אין כאן הנועה. כיוון שגם ללא מלכס העקום הוא יכל ליהנות מאור הנר. מה יסלוך למימר, יש דין שאסור לומר לגוי שיעשה מלאכה. אני לא אמרתי לגוי שיעשה מלאכה. אני רק אמרתי, הנר אינו מאיר יפה, והוא הבין שהוא צריך להסיר את הפרחם. נקרא את הדברים. אומר השולחון אור בסעיף כ"ב כל שבוס דה רבונון מותר בין השמשות לצורך מצווה כגון לומר לאינו יהודי בבין השמשות להדליק לו נר או דהיינו דבר שחז"ל דבר שאסור מדה רבונון חז"ל לא גזרו עליו בבין השמשוס נעבור לדברי הרמוק כל דבר שאסור לומר לאינו יהודי לעשותו בשבת אסור לרמוז לו לעשותו. לא רק האמירה עצמה אסורה, אלא גם רמיזה, גם היא אסורה. אבל, אבישתבורו מוסיף כאן, ועל כן, אסור לומר לאינו יהודי שיקנע חותמו, כדי שיבין שיסיר את הפחם שבראש הנר. אבל, כשאומר את הרמיזה לאינו יהודי שלא בלשון ציווי, כגון שאומר, הנר אינו מעיר יפה, או כגון שהוא אומר, איני יכול לקרוא לאור הנר, שיש בו פחם, ושומע אינו יהודי ומתקנו, אז מותר. כי הרמיזה לא הייתה בדרך ציווי, תקנח אותמך, אלא שלא בדרך ציווי. הנר אינו מאיר יפה, כי יש פחם בראשו, ואז מותר. אבל בכל מקרה, מראה משתברור צריך לומר, שאין כאן איסור מחמת הנועם ממלך עסקום. אני אקרא את המשתברור. ואין לאסור מטעם שנהנה ממלאכה שעשה אינו יהודי. בשביל הישראל בשבת דין, זה הנאה כל כך. וגם מקודם היה יכול לקרוא על פני הדחק לאור הנר. אז לכן מצד הנועם עם מלאכס עכום זה לא נחשב להנאה, כי הוא יוכל להסתדר גם בלי מלאכס העכום. ומה שנשאר כאן זה רק עצם האמירה, אבל האמירה נעשתה שלא בדרך ציווי, ברמיזה שלא בדרך ציווי, אין איסור אמירה וגם אין איסור הנאה. נמשיך להלכה נוספת. אומר הרמות אינם יהודים המביאים תבואה בשבת לישראל שחייבים להם. וישראל נותן לו מפתחו לאוצרו, והאינו יהודי נותנו לשם. ומודדים ומונים. יש מי שמתיר משום דיינו יהודי במלאכת עצמו עוסק ואינו של ישראל. דהיינו, הגוי היה חייב תבואה ליהודי. מתי הגוי הביא את התבואה שהוא חייב ליהודי? הוא הביא לו את זה בשבת. היהודי מותר לו לתת את המפתח לגוי שילך וימלא את האוצר של היהודי בתבואה. אה, היהודי עושה את זה לצורך ישראל? התשובה היא זה לא לצורך ישראל. כי רק ממתי התבואה תהיה של היהודי? רק אחרי שימדדו את התבואה, אחרי שהתחשבנו ביניהם כמה תבואה הוא נתן לו, רק אחרי שיעשו את כל הפעולות הללו, אז התבואה תהפך להיות של היהודי. אבל לפני כן התבואה של הגוי. ממילא כאשר הגוי ממלא את המחסן של היהודי בתבואה, הוא עוסק עדיין בתבואה שלו עצמו. אז לכן אין בזה בעיה של ענוע ממלאכס עכום, או של אמיר אמירה לעכום. מקרה נוסף, וכן אינם יהודים העושים גבינות בשבת, והישראל רואה, ויקנה אותה ממנו. ישראל צריך לעמוד בשעת עשיית הגבינה ובשעת חליבת הבהימה, כי אחרת החלב לא כשר. נמצא אם כן שהאינו יהודי חולב את הבהמה או עושה גבינה בשבת והישראל עומד ומשגיח שמה הווה אומר שבשביל מי נעשים הגבינה והחלב? בשביל היהודי בכל זאת מותר כי כל עוד שזה לא הגיע לרשות הישראל זה של הגוי הגוי מתעסק בשביל, בשל עצמו כדי שיהיה לו גבינה שיוכל למכור אותה ליהודי אז אף על פי שהישראל עומד ומשגיח על הפעולות של הגוי אין בזה איסור זה לא נחשב שהגוי עושה את זה לצורך היהודי, הוא עושה את זה לצורך עצמו, כל עוד שהגבינה או החלב לא נקנו ליהודי. הנקרא שוב וכן, אינם יהודים העושים גבינות בשבת, וישראל רואה ויקנה אותם ממנו, מותר. למה? דמכל מקום, האינו יהודי עדייתא דנפשי כאוביד, ואף על פי שהישראל עומד בעדר חודש או חודשיים, ועדייתא למוכרום לישראל כאוביד, גם מותר. כי בינתיים הגבינה והחלב של הגוי, אלא שהוא מתעתד למכור אותם לישראל ולכן אין בעיה. ואנחנו עוברים לסימן הבא, סימן ש"ח, סעיף א', סימן ש"ח עוסק בעניין מוקצה. מה הסיבה שחז"ל גזרו על איסור מוקצה? המשתבר בהקדמה מביא כאן את דעת הרמב״ם, מפני שאם חז"ל לא יאסרו מוקצה, אז אדם יתעסק בשבת בכל מיני כלים והוא יתבטל ממנוחת השבת. יתבטל, מה שנאמר בתורה למען יונוח. הרייבת, כך מביא המשתבור, הוא שלכן חז"ל עשו טלטול מוקצה כדי שלא יבוא לידי הוצאה, כדי שלא יבוא להוציא כלים מרשות לרשות. הסעיף הראשון בסימן ש"ח עוסק בעניין מוקצה, מחמס, חסרו, אין כיס. מה הכוונה? כל כלי שאדם מקפיד עליו, כל כלי שמלאכתו היא מלאכת איסור, ואדם מקפיד עליו, שלא להשתמש בו אלא למה שהכלי מיועד, הדין הוא שהכלי הזה נחשב למוקצה מחמס חסרוינקיס, כגון סכין של שחיטה, סכין של מילה. אדם לא לוקח סכין של שחיטה לחתוך בזה ירקות. אדם לא לוקח סכין של מילה כדי לחתוך בזה שאר הדברים. הדברים, מחמד שהסכין של השחיטה והמילה הם סכינים יקרים, אז הם מיוחדים רק לתשמישם, לא לדברים אחרים. אז זה נחשב למוקצה מחמס חסרוינקיס. כיוון שאדם מסיח ומקצה דעתו מהטלטול של אותו כלי. ואסור לטלטל אותם בשבת בכלל. לא לצורך גופו ולא לצורך מקומו. זה מוקצה חמור. נקרא בפנים. כל הכלים ניטלים בשבת. גם, מוסיף המשתיבור, גם כלי שמלאכתו לאיסור, מותר לטלטל אותו בשבת. לצורך גופו ומקומו. כמו שנלמד בעזרת השם לקמון בסעיף ג'. אבל כלי שהוא מוקצה מחמס חסרו אין כיס דהיינו. כלי. שמיועד למלאכה מסוימת, ומחמת עדינותו או חשיבותו של הכלי לא משתמשים בו לדברים אחרים, אז הדין הוא שהוא מוקצמח מסחר סון כיס, הוא מופקע מטלטול, הוא מופקע מתשמיש אחר. ממילא אסור לטלטל אותו גם לא לצורך גופו ומקומו. כל הכלים נטלים בשבת חוץ ממוקצמח מסחר סון כיס, כגון סכין של שחיטה, סכין של מילה, איזמל של ספרים, סכין של סופרים שמתקנים בהם הקולמוסים, כיוון שמקפידים שלא לעשות בהם תשמיש אחר, אסור לטלטל אותם בשבת, בכלל. אפילו לא לצורך מקומו, לצורך גופו. ואפילו תחובים בין אדם עם שאר סכינים. אז הייתי חושב, כיוון שהוא עירב את הסכין היקר הזה עם שאר סכינים, הוא מגלה בדעתו שהוא לא מקפיד עליו, כל מה שלו, הוא מקפיד על זה. המשתבר מביא כאן, מה הדין? אדם שלא מקפיד. יש כאן... כלי מסוים שבדרך כלל אנשים כן מקפידים עליו, סכין של שחיטה, סכין של מילה, הוא לא מקפיד, הוא גם יכול, לש... הוא גם יחת... הוא גם יכול לחתוך לחם בסכין של השחיטה. אז משתבר, מביא כאן בסעיף קטן וו, ואם הוא אינו מקפיד, לא יהבה לדידי מוקצה מחמס חסר ונקיס. לא נאמר בוט לא דייטו אצל כל אודום, כלפיו זה לא מוקצה מחמס חסר ונקיס. והוא הדין לקורנס של בשמים שמקפידים עליו שלא יתלכלך. הדין הוא שהוא מוקצה מחמס חסר ונקיס. והוא הדין כלים המיוחדים לסחורה ומקפיד עליהם. כלים שמיועדים לסחורה. אדם מקפיד עליהם שלא להשתמש בהם שום תשמיש. אז הם מוגדרים כמוק צמח מסכס או אין כיס ואסור לטלטל אותם בכלל, גם לא לצורך גופו ומקומו.